אנחנו בשיעור לטינית, שיעור מספר 33. אם הגעתם עד הלום, אתם ממש תלמידים מתקדמים. כל הכבוד. אנחנו מתחילים היום עם 3 נושאים. אחד, אנחנו ניגש לתואר הפועל, תוארי הפועל. אנחנו נבדוק אותם לעומק. אנחנו נדבר על 3 פעלים אירגולריים, ואנחנו נסיים עם סוג אחד קטן של פסוקיות שיכין אותנו לשיעור כבר 34. אז בואו נתחיל, המלאכה מרובה. תואר הפועל, אדברביום בלטינית, היא מילה, תואר הפועל, מילה שמתארת את הפועל פשוט, שם תואר או תואר פועל אחר. תואר פועל ממלא במשפט את התפקיד של תיאור אופן הפעולה. אולי כדי להמחיש את זה ניתן כמה דוגמאות. הוא הלך במהירות, או במהירות רבה. הוא התנהג בצורה טובה. הוא פעל לריק, פעל לשווא. היא כותבת היטב, היטב, אדברביום, נכון? הוא פעל רבות, פעל רבות. כל הרבות, היטב, לשווא, לריק, בצורה טובה, במהירות, כל אלה הם תוארי פועל. תוארי פועל, וקיימים כמה סוגים של תוארי פועל. אנחנו רוצים עכשיו ככה להעמיק לתוך הנושא הזה ולראות את הסוגי תואר הפועל בלטינית ואיך הם מתנהגים ואיך הם נראים בתוך משפטים כמובן. אז בואו נתחיל. נתחיל עם תוארי פועל שמקורם, כפי שאומרים לפעמים, בשמות, כלומר שמות עצם או שמות תואר, ביחסות קפואות. הכוונה אתם יכולים לראות את הרשימה שמופיעה פה על המסך. אלה הם תוארי פועל, שבעבר היו פשוט שם עצם או שם תואר, שקפה באיזושהי יחסה מסוימת, והפך להיות עכשיו תואר פועל, שהמשמעות שלו לא משתנה ולא נוטה, זה לא נוטה ולא משתנה, מעבר לצורה שאתם רואים אותה פה, כמו המילים סוביטו, לפתע, אתם רואים את האו הזאת, כאילו היה שם סוביטוס האום או משהו כזה, פרימו כמובן, פרימוס האום אנחנו מכירים, אז פרימו זה בעצם קפה ביחסה מסוימת, הפך להיות תואר פועל, תחילה, בהתחלה, פוסטיה, אחרי כן, אוטם, אבל, תמרה, בפזיזות, סאטיס, למדי, מנה, בבוקר, וזה כדי לצורך השוואה, תחשבו על המילים בעברית כמו מאוד, פעם, הרבה, מהר, היטב, נמרצות, מילים מהסוג הזה. סוג נוסף שיש לנו של תוארי פועל הם תוארי פועל מקוריים, שהם ככה נולדו כתוארי פועל ולא קפאו באיזושהי יחסה וקשורים למערכת השם. זאת אומרת, באים ממערכת השם שאיזושהי קפאה באיזושהי יחסה. פשוט תוארי פועל שככה כפי שאנחנו מקבלים אותם, אתם רואים מיד בסיומות גם, שזה גם בולט לעין, שהם לא נראים כמו איזושהי יחסה שקפאה. ים, כבר, קוום או אונקוום אי פעם, נומקוום, השלילה של זה, או נונקוום, מעולם לא, לעולם לא, אף פעם לא. סמל, פעם, איתרום, פעם נוספת, שנית, שוב. סמל עתק ואיתרום, שוב ושוב, או פעם אחר פעם. פרה, בערך, בקירוב. ויקס, בקושי. וקלם, בחשאי, בלט. מילה שלא מרבים כל כך להשתמש בה היום, אבל מילה יפה שמעבירה יפה את הרעיון הזה. וחישבו על השמות בעברית כמו רק וכבר ואז וכדומה, כדי להמחיש את המקבילות העבריות בצורה מסוימת. יש לנו גם קבוצה נוספת של תוארי פועל, שהם לא כמו ששני הקבוצות שראינו עד עכשיו, אלא הם ממש שמות שנוצרו משמות תואר. אנחנו יכולים גם ממש לבנות אותם עצמאית, וברגע שאנחנו מבינים איך זה עובד, ממש לחשוב לבד איך ייראה תואר הפועל. כי מדובר בתבנית שחוזרת על עצמה של תוארי פועל שנוצרים משמות תואר. קבוצה שלנו הראשונה מנטיות א ו-או, ואנחנו מוסיפים להם את הסיומת ארוכה.
כן? אי ארוכה, פשוט, כן? בואו נדגים את זה. למשל, שם התואר מנטיית האו כמובן, סופרבוס, סופרבה, סופרבום, יהיר או עריץ, יהפוך להיות, אם אנחנו נמיר אותו לתואר הפועל, נוריד לו את האוס, ואום, נוסיף שם ונכון, קיבלנו סופרבה, ואז המשמעות תהיה ביהירות, בעריצות. כן? לא יהיר עריץ, אלא באיזה אופן. כן? הוא שלט בעריצות. כן? אז התואר הפועל מתאר לנו את הפעולה. בואו ניקח עוד כמה דוגמאות. שם התואר המוכר לכם היטב, מיסר, מיסרה, מיסרום, אומלל. נוריד את נוריד את הסיומות, נוסיף במקום זה ארוכה, וקיבלנו מיסרה, מיסרה באומללות, באופן אומלל. כן? מיסר, מיסרה, מיסרום. פולחר, פולחרה, פולחום, כדי להראות לכם שוב פעם סיומת האו, אבל שהאי לא נופלת, יהיה כמובן, כן, כן, פולחרה, בדיוק כך. האי גם פה נופלת, גם באדברביום פולחרה. אז סופרבוס, סופרבה, סופרבום, סופרבה, מיסרה, מיסר, ופולחר הופך להיות פולחרה. קבוצה נוספת של תארי פועל, אדברביום, נוצרים משמות תואר מנטייה שלישית. להם אנחנו נוסיף את הסיומת איתר. זו הסיומת שאנחנו נוסיף, לא את האי הארוכה אלא איתר. ואם הגזע מסתיים ב-N ו-T, נראה דוגמה אחת לפחות, הסיומת היא ER. בואו נדגים את זה. פורטיס פורטה, אמיץ, ראינו את זה כבר, שם התואר הזה, פעמים רבות אני חושב, הופך להיות כמובן פורטיטר. פורטיטר באומץ, אנחנו מורידים את הסיומת איס, ומכניסים לו, מצרפים אליו את הסיומת איתר. קלר, קלריס, קלרה, מהיר, קלרי, קלריס, קלרה, שם תואר מנטייה שלישית, נוסיף לו את איתר ונקבל קלריטר, קלריטר במהירות, פשוט כך, במהירות. אקר, אקריס, אקרה, חד, חריף, כן, שם תואר מהנטייה השלישית, תלת סיומתי, הופך להיות כמובן אקריטר, בחדות, בחריפות, אקריטר, בחדות, בחריפות. כדי להמחיש גם את הסיומת של NT, הבאתי את שם התואר קונסטנס, קונסטנטיס, כן? בהתמדה, ביציבות או משהו כזה. קונסטנטר, יהיה בהתמדה ביציבות. קונסטנט, קונסטנטיס, יהיה יותר במשמעות של יציב או מתמיד למעשה. וקונסטנטר, סיומת R, בהתמדה או ביציבות. עכשיו, הכרנו את תוארי הפועל, ואנחנו רוצים עכשיו לראות איך אנחנו מדרגים את שם הפועל. הרי כמו שבשמות התואר הרגילים שראינו, יש להם דירוג, שאותו למדנו כבר בשיעור 27, אם אתם זוכרים, אם לא אפשר לפתוח את שיעור 27 ולהיזכר. ראינו שיש לשמות תואר כמה דרגות, 3 דרגות, הפוזיטיבוס, דרגת היסוד, הצורה שאיתה היא מגיעה במילון, לונגוס, לונגה, לונגום לצורך העניין, ארוך, דרגת ההשוואה, קומפרטיבוס, כן, יותר ארוך, כן, לונגיור, ודרגת ההפלגה, סופרלטיבוס, לונגיסימוס, הכי ארוך לצורך העניין. אז גם לתוארי הפועל, ממש כמו לשמות תואר, יש את אותם 3 דרגות, ואנחנו צריכים עכשיו ללמוד איך אנחנו עושים את זה. אז את הפוזיטיבוס למעשה אנחנו ראינו, כי זה השקופיות שראינו עד עכשיו, את כל סוגי שמות התואר, איך הם מקבלים את הסיומות שלהם, איך הם נראים. עכשיו אנחנו רוצים לראות את דרגת הקומפרטיבוס, ואחר כך את דרגת הסופרלטיבוס. אז בואו נתחיל עם הקומפרטיבוס. אם אתם זוכרים, כאמור בשיעור 27, כשלמדנו את דירוג שמות התואר, ראינו כיצד יוצרים בלטינית שם תואר מנטייה שלישית בקומפרטיבוס. כן? כל שמות התואר הופכים להיות שמות תואר מנטייה שלישית. אם ניקח את הדוגמה שנתתי,
לונגוס לונגה לונגום, אז את אותה שקופית למעשה ראיתם שם, היא תהפוך להיות לונגיור, נכון? זה בשם תואר רגיל בזכר ונקבה, לונגיוס לנויטרום ולונגיוריס, צורת הגנטיבוס, נכון? שם תואר מנטייה שלישית. עכשיו אני בא ואומר לכם, בתוארי הפועל, הקומפרטיבוס של תוארי הפועל זהה לחלוטין לצורת הנויטרום של שמות תואר בקומפרטיבוס שלהם, הסיומת איוס. אני חוזר, הסיומת IUS, אם ניקח נניח את לונגיור, נניח לונגיוס, אותה צורה שהיא הצורה של הקומפרטיבוס של שם תואר בנויטרום, זהה אחד לאחד לדרגת ההשוואה לקומפרטיבוס של תואר הפועל. וכמובן, פה תשאל השאלה, איך אנחנו יודעים, האם לפנינו תואר פועל בקומפרטיבוס, או שם תואר בנויטרום בקומפרטיבוס. אז אנחנו נצטרך להחליט, כן, בדיוק כמו שאתם יודעים מה שהמשפט הבא שאני הולך לומר, ההקשר, הקונטקסט, יבהיר לנו את התשובה לשאלה הזאת. כי לונגיוס יכול להיות יכול להיות למעשה שני דברים כמו כל שם תואר אחר. אבל אנחנו תכף, אני אדגים את זה אולי גם חזותית בשקופית הבאה. לפני זה בואו נעבור לסופרלטיבוס. בסופרלטיבוס, בתוארי הפועל, הסיומת היא בסך הכל מאוד פשוטה. אנחנו לוקחים את סיומת הסופרלטיבוס שאתם כבר מכירים, איסימוס, איסימה, איסימום, מורידים את האוס האום, כן? נשארים רק עם האיסים ומדביקים לו את האי הארוכה הזאת. אז אם היה לנו את לונגיור שהפך להיות לונגיוס בדרגת ההשוואה, תואר הפועל בדרגת ההשוואה, בקומפרטיבוס, אז בסופרלטיבוס הוא יהיה לונגיסימה, בדיוק ככה. הטבלה הבאה מדגימה את יצירת דרגות ההפלגה בתוארי הפועל. תסתכלו על הטבלה בצד שמאל שלכם, יש לכם את הצורות האדגקטיבליות, את שמות התואר, בצורות היסוד שלהם, כפי שהן מופיעות במילון, ואתם רואים מופרד בקו אדום בולט, צורות הפוזיטיבוס, הקומפרטיבוס והסופרלטיבוס, בדירוג של דרגות ההפלגה. בואו נעבור רגע על הדוגמאות. אז יש לנו דיגנוס האום, כן, ראוי, מכובד, זה צורת היסוד בצד שמאל, ואנחנו רואים בפוזיטיבוס הצורה הופכת להיות דיגנה, כן, באופן ראוי, דיגניוס באופן ראוי יותר, ודיגניסימה באופן הראוי ביותר בדרגת הסופרלטיבוס. שם התואר מיזר, מיזרה, מיסרום, אומלל, הופך להיות מיסרה באומללות, כן, או באופן אומלל. מיסריוס באופן אומלל יותר, מיסרימה באומללות רבה יותר. שימו לב טוב על מיסרימה, כן? אני מזכיר לכם שבשיעור 28 ראינו את הצורות האלה של ההכפלה של ה-R, כן? כאחת מהצורות המיוחדות של הסופרלטיבוס. אז מי שלא מזהה את הצורה, שיציץ שוב בשיעור 28. פורטיס פורטה, אמיץ, הופך להיות פורטיטר, באומץ, בפוזיטיבוס שלו. בקומפרטיבוס, פורטיוס, באומץ רב יותר, ופורטיסימה, באומץ הרב ביותר. קונסטנס, קונסטנטיס, כן, מתמיד או יציב, הופך להיות קונסטנטר, כן, בהתמדה או ביציבות. קונסטנטיוס, באופן מתמיד יותר, או ביציבות רבה יותר, וקונסטנטיסימה, באופן המתמיד ביותר, או באופן היציב ביותר. אלה אפשרויות לסופרלטיבוס. אני רוצה להסב את תשומת לבכם שצורת הקומפרטיבוס של תוארי הפועל, כן, באמצע העמודה האמצעי, דיגניוס, מיזריוס, פורטיוס, קונסטנטיוס, למעשה זהות לחלוטין לצורת הקומפרטיבוס בדרגת של שם התואר עצמו. כלומר, למשל, תיקחו את דיגניוס, אז צורת הנויטרום, כן, תהיה
דיגניוס תהיה זהה לחלוטין, גם בפוזיטיבוס, כן? אני מזכיר שצורות היסוד יהיו דיגניור, דיגניוס, כלומר דיגניור משותף לזכר ולנקבה, ודיגניוס צורת הנויטרום. אז בעצם אין לנו שום הבדל בין תואר הפועל בקומפרטיבוס שלו לקומפרטיבוס של הפוזיטיבוס בנויטרום, וצריך להחליט לגבי התרגום על פי הקונטקסט. כך זה נכון גם למיזריוס ולפורטיוס וקונסטנטיוס. אלה הם כן תוארי הפועל, תוארי הפועל בשלוש הדרגות שלהם, ואנחנו יכולים להמשיך לשקופית הבאה. אנחנו יכולים לעבור לקבוצה נוספת של שמות תוארי פועל יוצאים מן הכלל. מה לעשות שיוצאים מן הכלל בחבורה הזאת הם מאוד מאוד נפוצים, צריכים להכיר אותם ולהכיר אותם היטב, בנה. אז בואו נראה, אז בונוס בונה בונום הפך להיות בנה בפוזיטיבוס, היטב, ובקומפרטיבוס הוא הופך להיות מליוס, כן? זוכרים את מליור, אז מליוס, ובסופרלטיבוס הוא אופטימה, הפך להיות אופטימה, כן? הרי הסופרלטיבוס של בונוס היה אופטימוס, אבל בסופרלטיבוס אופטימה. כן? אז זה יוצא מן הכלל גם בצורות, גם בשמות התואר וגם בתוארי הפועל. יש לנו פה צורות יוצאות דופן. מלא זה גרוע באופן רע, פיוס גרוע יותר, ופסימה זה באופן הגרוע ביותר, פאולום מעט, מינוס פחות, ומינימה הכי פחות, איך לא. מגנופרה, שזה מגנוס ואופוס, במידה רבה מאוד, במידה רבה או מאוד פשוט, מגנופרה, במידה רבה או פשוט מאוד. מגיס יותר, ומקסימה זה הכי או יותר מכל. מולטום הרבה, פלוס יותר, ופלורימום הכי או יותר מכל. בעצם מגיס ופלוס מאוד דומים, זה יותר וזה יותר. מה ההבדל? ההבדל הוא שפלוס, הכוונה בדרך כלל ליותר מבחינה כמותית, כן? יותר ממשהו שאפשר לחוש אותו, ומגיס זה יותר טוב, יותר במובן הערכי מופשט יותר, כן? פחות, לא יותר תפוזים ומלפונים, אלא יותר חכם ויותר יפה, במובן היותר מופשט. בדרך כלל מגיס נשמר על העניין הזה, ופלוס יותר לכמות ולא לאיכות. אז דירוג תוארי הפועל היוצאים מן הכלל, אותם פשוט צריך להכיר ולדעת לזהות אותם. יש לנו עוד כמה. ניקח את דיו במשך זמן ארוך, כך הוא בפוזיטיבוס התואר הפועל שלו. דיוטיוס במשך זמן ארוך יותר, אדברביום חשוב, ודיוטיסימה במשך זמן ארוך מאוד. אינטוס בתוך מבפנים הופך להיות אינטריוס, קרוב יותר פנימה, או קרוב יותר למרכז, ואיך לא, אינטימה הוא כמובן עמוק, או באופן אינטימי ממש כפי שאנחנו יכולים לשער. פריוס, אין לנו פה פוזיטיבוס, פריוס איך יכול להיות? קודם לכן, לפני כן, או פשוט לפני. בסופרלטיבוס הופך להיות פרימו, אם אנחנו רוצים להגיד ראשון בזמן או בתחילה, אבל פרימום, אם אנחנו רוצים לומר ראשון בסדרה או דבר ראשון. אז יש הבדל קטן פה בין פרימו לפרימום, אבל הבדל קטן אך חשוב שצריך לזהות גם אותו. פרופה קרוב הופך להיות פרופיוס, קרוב יותר, ופרוקסימה, כן, הכי קרוב. כמובן, זה מהפועל, מהשם התואר פרוקסימוס האום, אבל פרוקסימה הכי קרוב. אלה דירוג תוארי הפועל היוצאים מן הכלל, ואותם אנחנו צריכים בעיקר לדעת לזהות במשפט, ולא לבלבל בין הסוגים השונים, לתרגם את זה בצורה מדויקת ביותר. זה עניין של זמן כמובן, ותרגול וקריאה מרובה. אנחנו ממשיכים לשלושה פעלים יוצאים מן הכלל,
וולו, ולה ווולוי, וולו ולוולוי, ופועל נוסף, נולו, נולה, נולוי, ומלו, מלה, מלוי. כן? אתם רואים שזה 3 פעלים מאוד מאוד בסיסיים, וולו לרצות, וולו ולוולוי, וולו אני רוצה, וללרצות, וולוי רציתי בפרפקטום, נולו, נולה, נולוי, נולו אני רוצה, נולה לא לרצות ונולוי לא רציתי, ומלו, מלה, מלוי, מלו אני מעדיף, מלה להעדיף ומלוי העדפתי. אלה מצטרפים לקבוצה כבר של פעלים אי-רגולריים, יוצאים מן הכלל, שכבר הכרנו. אנחנו מוסיפים היום את 3 החדשים האלה. ואנחנו צריכים להכיר אותם, יש להם כמה תופעות מיוחדות. בואו נתחיל מכמה מאפיינים בסיסיים שלהם. קודם כל לוולו ולמלו, לשני הפעלים האלה, הראשון והשלישי, אין צורה של ציווי. הצורת הציווי של נולו היא מיוחדת, אנחנו מיד נכיר אותה בהמשך, השיעור הזה. מערכת הזמנים מגזע הפרפקטום היא תקינה לחלוטין, רגילה לגמרי, כלומר וולוי, נולוי ומלוי גזע הפרפקטום. אנחנו פשוט נגזור מהם את כל הזמנים של גזע הפרפקטום בצורה תקינה, ללא שום בעיות, אין פה משהו מיוחד. סופינום אתם רואים שחסר לפעלים האלה, לא יכול להיות גם להיות להם סופינום, תחשבו על זה. ולמעשה כל הצורות האי-רגולריות היוצאות מן הכלל מופיעות גם בקוניונקטיבוס וגם באינדיקטיבוס בזמן ההווה, בפרייזנס, כן? ולכן כתבתי אינדיקטיבוס את קוניונקטיבוס פרייזנטיס. אלה המקומות שבהם יש לנו למעשה תופעות ככה אי-רגולריות שקופצות לעין. יתר הצורות בסך הכל תקינות, אבל עדיין יכולות לעורר בלבול. אז אני לא יכול להציג לכם את כל הצורות האלה, אנחנו נראה חלק. כמובן שנולו, כפי שאפשר לראות, הוא למעשה פועל שמורכב מוולו ומלו, נולו מורכב מנה ווולו, ויצרנו נולו ביחד, כלומר פשוט השלילה של לרצות, לא לרצות, ומלו אתם רואים, הוא למעשה מורכב של התחילית מגיס שראינו אותה לפני רגע כתואר פועל, ומוולו, כן? לרצות יותר, כלומר להעדיף בעצם. אוקיי, אנחנו מכירים את 3 הפעלים האלה בצורות היסוד שלהם, ואנחנו רוצים עכשיו לראות ככה את הנטייה שלהם. אנחנו כאמור לא נראה, אני לא מביא פה את כל הנטייה, זה פשוט יותר מדי וזה נראה לי מיותר. אפשר לפתוח ספר דקדוק, אפשר לפתוח דפים נלווים שאולי יצורפו לקורס הזה, אבל אני מראה לכם פה כמה, זה באופן חלקי, לא את הפרדיגמה כולה. אז בעיקר כמובן את הצורות שבהן יש לנו פה בעיות, לא בעיות אלא שהן אי-רגולריות. תסתכלו רגע על הפרייזנס של וולו, כן? אני מסתכל על העמודה הזאת, בסדר? וולו, ויס, וולט, וולומוס, וולטיס, וולונט, כן? וולו, ויס, וולט, וולומוס, וולטיס, וולונט. כלומר, וולו אני רוצה, ויס אתה רוצה או את רוצה, וולט הוא רוצה, היא רוצה, וולומוס אנחנו רוצים או אנחנו רוצות. וולטיס אתם רוצים, אתן רוצות, ווולונט הם רוצים, הן רוצות. אבל תראו מה קורה. אז זה אי-רגולרי, כן? כי ויס זה פתאום נעלם לנו האל ונהיה לנו ויס, וזה אתה רוצה, ואנחנו אולי יכולים לבלבל את זה פתאום עם איזושהי צורה אחרת. יש עם ויס שהוא בא, שהוא צורה עמותה של וים, של כוח, זה עלול לבלבל. ויס, אתה או את רוצה, אתה רוצה או את רוצה. עכשיו תראו מה קורה בנולו. נולו, יש לנו כמה תופעות באמת מוזרות, אם כי קצת הגיוניות גם במידה מסוימת. נולו, אני לא רוצה. נון ויס, אתה לא רוצה. את או את לא רוצה, ממש פועל שהתפרק לנו גם לנון וגם לוויס, פשוט השלילה של הוויס, וכך גם עם נון וולט. ואז פתאום שוב זה מתאחד לנולומוס, ונון וולטיס שוב מתפרק לנו, ונולון שוב חוזר לנו. אי רגולרי ללא ספק, צריך פשוט לזהות את זה. נולו, נון ויס, נון וולט,
נולומוס, נון וולטיס ונולונד. במלו החיים קצת יותר פשוטים. מלו מביס, כן, מבולט, מלומוס, מבולטיס ומלונד. שאר הצורות, אנחנו לא נקרא אותם אחד אחד, אתם יכולים פשוט לראות אותם, אין טעם שאני פשוט אעבור פה פועל פועל. זה נראה לי מיותר, אבל תסתכלו על הטבלה הזאת, תנסו לראות מה בולט פה. למשל, אני רוצה להסב את תשומת לבכם. אולי פה בעצם אין שום דבר נוסף מיוחד, למעשה רק בפרייזנס כאן, אני חושב שהפוטורום, בסך הכל אתם רואים, הפוטורום פה הוא רגיל לחלוטין, זה פשוט מתנהג כמו פועל קונסוננטי רגיל, שזה בדיוק מה שזה בעצם, ולכן וולם, וולס, וולט, וולמוס, וולטיס, וולנט, זה ממש פוטורום רגיל, כך גם הנולו ומלו. אימפרפקטום אותו דבר, אפילו לא כתבתי אותו עד הכל מפאת קוצר המקום, אז וולבם, וולבס, וולבת, וולבמוס וכן הלאה, ונולבם, נולבס, נולבת וכן הלאה. הפעלים האלה הם בסך הכל נוטים בצורה תקינה, אין פה משהו מיוחד, רק הפרייזנס שעליו התעכבנו. בואו נעבור לרגע לקוניונקטיבוס. פה כן קצת יש לנו, אולי אני יכול להגיד לכם מה אותי מטעה לפעמים, עדיין אפילו לפעמים עד היום, אני רואה ולם וולס ונולס, ואז ההכפלה של האל היא האופיינית לאימפרפקטום בקוניונקטיבוס, היא יכולה לבלבל בהחלט. פשוט צריך או לשנן את זה, שזה לא פשוט, אבל לנסות, או פשוט כשרואים את זה בטקסט, לדעת לאן לגשת בספר הדקדוק ולפתוח אותו בקלות. ואני חושב שביחד, בסופו של דבר, עם הזמן, עם הקריאה, הדברים האלה בסך הכל באים אינטואיטיבית מהקריאה. זה תהליך ארוך, אבל הוא מגיע גם יום אחד. אז פועל רגולרי, מה שחשוב היה לומר עליו, אני חושב, נאמר, ואנחנו לא רואים אותו את כולו, אבל צורות שמספיקות לנו ככה להתוודע אליו ולראות את הצורות הבעייתיות. אנחנו ממשיכים לצורות נוספות של הפועל הזה, של הפעלים האלה. אז אתם רואים, בעצם אנחנו רואים את זה בצורות, ראינו את זה כבר בצורות היסוד, ולנולה ומלה הם הצורות האינפיניטיביות של הפרייזנס, כן, לרצות, לא לרצות ולהעדיף. אני רוצה גם שתכירו את צורות האינפיניטיבוס הפרפקטי, אקטיבי, וולואיסה, נולואיסה ומלואיסה. פשוט אינפיניטיבוס בפרפקטום, בעבר, אקטיבי. יש לנו גם את הצורות האלה. ויש לנו שתי צורות גם של פרטיקיפיום פרייזנטיס, אך ורק לוולנס ולנולנס, למה לאן, למה לא אין. נולנס ווולנס, פרטיקיפיום פרייזנטיס אקטיבי, וולנס ונולנס. וולנס בהיותי רוצה, נולנס בהיותי מתנגד. לא רוצה, זה גם ביטוי שתכף אנחנו נחזור אליו בקטע של התרגומים. וצורה אחרונה שתחבר אותנו כבר גם לשקופית הבאה, אותו ציווי מיוחד שיש לנגזר מהצורה נולו, ואותו אנחנו רוצים להכיר עכשיו. נולי, אל תרצה, ונוליטה, אל תרצו, לגוף שני רבים. כן, נולי גוף שני יחיד, נוליטה, אל תרצו בגוף שני רבים. ואלה צורות אימפרטיביות. אני רוצה שעכשיו נעזוב את השקופית הזאת ונתעמק קצת בצורות האימפרטיביות האלה, שיוצרות לנו למעשה צורה חדשה של ציווי, צורה עקיפה בעצם לציווי שאותה טרם הכרנו. כאשר אני אומר נולי אל תרצה בגוף שני יחיד, אני יכול לצרף לו את הצירוף, את הפועל באינפיניטיבוס, ואז אני אקבל אל תרצה לעשות משהו, וזאת תהיה שלילה. אותו דבר ברבים, אל תרצו לאינפיניטיבוס, והצירוף הזה של נולי או נוליטה עם האינפיניטיבוס יוצר לנו את הפרוהיביטיבוס, איסור, ואני רוצה להביא לכם כמה דוגמאות. למשל, ניקח את הדוגמה הבאה, נולי הוק פאקרה, אז נולי אל תעשה או אל תעשי, פאקרה, אל בעצם מילולית, אל תרצה או אל תרצי פאקרה, מפאקי או פאקרה, אל תרצה לעשות,
הוק, את הדבר הזה. אז אל תרצה לעשות זאת, כמובן המשמעות היא אל תעשה זאת. כן? אנחנו לא מתרגמים את זה כמובן מילולית, זה חסר משמעות, אל תרצה לעשות, אלא מבינים שהכוונה אל תעשה את זה. כן? נוליטה, אם ניקח את הרבים, גוף שני רבים, נוליטה הוק פקרה, אז מילולית זה כמובן יהיה אל תרצו פקרה לעשות הוק זאת, אבל אל תעשו זאת. אם אני רוצה להגיד אל תעשו זאת, אני אגיד נוליטה הוק פקרה. זאת אפשרות אחת בלטינית לעשות את זה. נולי איד פוטרה, אז אל תרצה להאמין בזה, אל תרצה לחשוב כך, כן? אז אל תאמין בזה, נולי איד פוטרה. כמובן, יש גם צירופים מפורסמים כמו נולי טנגרה, אל תיגע, שזה שייך לעולם המשפט, כן? כאשר אנחנו שומרים על זכויות בעולם שבו הלך והתרקם זכויות בסיסיות של נאשמים, יש לזה גם דוגמה מפורסמת משם. אם אתם זוכרים, חדי הזיכרון שביניכם, אולי זוכרים שכבר למדנו למעשה פרויביטיבוס. פרויביטיבוס שאנחנו למדנו היא על ידי שימוש בנה, הצורה נה, השלילה של נה, וקוניונקטיבוס פרפקטי מיד לאחר מכן, קוניונקטיבוס בזמן פרפקטום. זה יהיה לגוף שני, ובדרך כלל קוניונקטיבוס פרייזנטיס, על פי רוב, לגוף שלישי. אז למעשה פה אני מראה לכם שיש צורה אלטרנטיבית, צורה נוספת, מקבילה, לא סותרת, עוד צורה להביע איסור על ידי הצירוף של נולי ונוליטה עם אינפיניטיבוס. אז שתי צורות להביע איסור פרויביטיבוס, או על ידי הצורה שאנחנו לומדים אותה פה, או על ידי צורה שכבר למדנו כשדיברנו על הקוניונקטיבוס העצמאי כנה עם קוניונקטיבוס. הדוגמה המפורסמת שקופצת לי לעין מהפרויביטיבוס הקדום יותר, קדום זה מלפני כמה שיעורים, היא משיר מפורסם מאוד של הורטיוס, שמתחיל במילים הבאות, tu nec vaisieris, אומר הורטיוס, tu nec vaisieris, את, הוא אומר tu, את, זו פנייה שם לאישה, קוראים לה לאוקונואה, את, אחר כך מגיע השם שלו בהמשך השיר, את tu nec vaisieris, את nec vaisieris, אל תחקרי, אל תנסי לברר מה קורה, כן? אל תנסי לברר מה יהיה בעתיד, הוא אומר לה בשיר בעצם. זה אותו שיר מפורסם שההמשך שלו זה הקרפה דיאם, תפוס את היום, ליהנות מהרגע, לא לחשוב על המחר, כך הוא ממליץ לאותה לאוקונואה, אבל הוא מתחיל במילים tu nec vaisieris, ממש ככה במשקל עם הפרויביטיבוס הזה. אל תחקרי, אל תנסי לברר מה יהיה בעתיד. זו הצורה הקודמת של פרויביטיבוס עם נה וקוניונקטיבוס. אבל אנחנו רואים פה צורה נוספת. אוקיי, בסוף החלק האחרון של השיעור הזה, אני רוצה להראות לכם איזה נושא קצר שיחבר אותנו כבר גם לשיעור הבא, וזה הפסוקיות דום מודו ודום מודו, שזה בעצם צירוף של דום מודו ביחד. מדובר בפסוקיות שמתחילות כאמור במילים האלה, והמשמעות שלהם הם בתנאי שבלבד וכל עוד ש. זה יחבר אותנו לשיעור הבא, משום שבשיעור הבא אנחנו נדבר על פסוקיות תנאי, וזה בעצם קצת נושק לנושא הזה, אבל פסוקיות תנאי צריכות שיעור שהוא ספציפי להם, זה נושא גדול בפני עצמו. מכל מקום, דום מודו או מודו או דום בנפרד, בתנאי שבלבד או כל עוד ש. הפסוקית פה בפסוקית, הפועל, בפסוקית יהיה תמיד במודוס קוניונקטיבוס, תמיד, והזמנים יהיו או פרייזנס או אימפרפקטום, כפי שכתבתי. צורת השלילה היא כמובן נה, למה כמובן? לא כמובן, היא נה. עוד דבר שאני רוצה להגיד לפני שאני עובר לדוגמה, זה שיש עוד משמעויות לפסוקיות שמתחילות בדום. דום לא מתחיל רק את הפסוקית מהסוג הזה. אני מראה פה בשיעור פסוקית אחת מסוג אחד שמתחילה בדום. דום יכול להתחיל גם פסוקית זמן, הוא יכול גם להתחיל פסוקית זמן באינדיקטיבוס. זה לא מכסה את כל קשת האפשרויות. אי אפשר לכסות את הכל בקורס אחד. צריך גם להשאיר מקום גם
ללמד את הפסוקיות המרכזיות ולהשאיר גם מקום למה שהטקסטים יעלו ובסך הכל יראו לכם self-evident, כלומר ברורים לעין, או שקומנטר, כלומר פרשנות תעזור לכם. אי אפשר פה לעבור על הכל, אז לקחת בחשבון שיש עוד אפשרויות לתרגם את דום בצורות נוספות, אבל אני מתמקד בעניין הזה כי הוא מחבר אותנו לנושא של התנאי שיבוא מיד אחרי זה בשיעור הבא. אז בואו הבאתי לכם כמה דוגמאות פשוטות. Oderint du metuant. Oderint du metuant. מה המשפט הזה אומר? לפני שאני מתרגם לכם אותו, זה אולי לא כל כך פשוט לתרגום במבט ראשון. הפועל אודי הוא לא פועל רגיל, הוא פועל בסך הכל דפקטיבי, פועל חסר, שהוא לא מגיע לנו שלם. אתם תראו אותו במילון בצורות אודי, אודיסה, אוסום. זה צורות, הוא לא פועל שיש לנו אותו שלם. אודרינט, אודי זה אני שונא, אז אודיסה זה לשנוא. אתם רואים שהאינפיניטיבוס הוא בצורת הפרפקטום דווקא. אודרינט זה הקוניונקטיבוס, אז כבר הפועל הראשי שלנו פה הוא בקוניונקטיבוס, בזמן פרפקטום. אז אודרינט, יש לנו פה גם קוניונקטיבוס, גם פרפקטום, ואנחנו צריכים לחשוב איזה סוג של פרפקטום זה. זה כמובן פרפקטום עצמאי, כי זה הפועל היחיד, זה משפט כל כך קצר, ודום פותח פסוקית של דום, שבאה עם מטואנט, אז מה זה אודרינט? אז אודי זה לשנוא, זה לא פשוט הם שונאים, כי אחרת היה אינדיקטיבוס, אז כן, אפשר לחשוב על שישנאו, כן? ציווי, פשוט ציווי, יוסיבוס לגוף שלישי רבים, שישנאו, דום, מטואנט, מטואו, לפחד, מטואנט, דום מטואנט, כן, אתם מזהים נכון, זה קוניונקטיבוס, וזה זמן פרייזנס, אז שיפחדו, או סליחה, שישנאו, כן? שישנאו, כל עוד, או בלבד או כל עוד הם מפחדים. משפט מפורסם למדי, אפשר לתרגם אותו כך, שישנאו כל עוד הם מפחדים, שישנאו ובלבד שיפחדו, ואפילו אפשר לתרגם את זה שישנאו בתנאי שהם מפחדים. לא משפט מאוד אלגנטי, אבל זאת אמרה למעשה שמקורה ככל הנראה בטרגדיה של משורר רומי בשם לוקיוס אקיוס, שחי במאה השנייה ותחילת המאה הראשונה לפני הספירה. והוא כתב על נושאים רומיים, גם איבד מחזות יוונים, לא שרד לנו ממנו הרבה. וזאת אמרה או משפט שהוזכר פעמים רבות על ידי סופרים רומיים רבים אחרים בתקופה מאוחרת יותר, ביניהם גם קיקרו, שחוזר לו, יש לנו דוגמאות רבות ממנו בקורס הזה, וזה משפט שכנראה היה גם חביב על הקיסר קליגולה. למה זה לא מפתיע אותנו, כן? שישנאו, אין בעיה. כל עוד הם מפחדים ממני, אני מניח. מכל מקום, דוגמה קלאסית, אני חושב, לפסוקית של דום, שמעבירה את הרעיון בעצם של איזשהו תנאי. בתנאי שהדבר הזה יתקיים, והאיבר הראשון שישנאו במקרה הזה, קוניונקטיבוס עצמאי ופסוקית דום ביחד. דוגמה נוספת, גם היא לקוחה מהספרות הרומית. דו מודו מורטה רקטה וניאט דוטטה אסט סאטיס. דו מודו מורטה רקטה וניאט דוטטה אסט סאטיס. זה משפט שמופיע בקומדיה של פלאוטוס, קומדיה שנקראת סיר הזהב, האולולריה. אנחנו נתרגם אותו כך. כל עוד היא מגיעה עם אופי הגון, היא בעלת נדוניה מספקת. אומר האיש שם, הדמות במחזה, חלק מדיאלוג. אז דו מודו מורטה רקטה וניאט דוטטה אס סאטיס. אז דו מודו וניאט, כן? אז וניאט
זה כמובן מהפועל וניו ונירה, וניאת קוניונקטיבוס פרייזנס, אז כל עוד היא מגיעה, צריך כמובן את ההקשר, לראות שזה הכוונה פה לאישה. מורטה זה מהשם תואר מורטוס, מורטה מורטום, כלומר בעל נימוסים, או פשוט בהשאלה ממש אופי או אישיות. רקטה זה אדברביום, במקרה שלנו, דווקא מתחבר יפה לשיעור, אז רקטה ישר, הגון, כן? אז, ואם כך, כל עוד היא מגיעה מורטה, כן, בעלת, כשהיא בעלת אופי הגון, או עם אופי הגון, דוטטה אסאטיס, דוטו, דוטרה, דוטבי, דוטטום, לא פועל שכיח, אבל פועל שבהחלט קיים. המשמעות הבסיסית שלו היא להעניק או לתרום, אבל גם פשוט לתת נדוניה עבור מישהו, ודוטטה זה הפרטיקיפיום פרפקטי פסיבי של הפועל הזה, אז כל עוד היא מגיעה עם אופי טוב, עם אופי הגון, עם אישיות טובה, היא בעלת נדוניה, כן? זה כבר פרטיקיפיום פרפקטי פסיבי, היא בעלת נדוניה סאטיס, מספקת, דיה והותרת, כן? אז מציעים לאיש הזה נערה ואומרים לו, אנחנו לא יכולים לתת איתה אפילו שקל אחד, שקל בהשאלה כמובן, אין שקלים אצל רומא, לא יכולים לתת איתה שום מטבעות, נדוניה שלה היא עלובה מאוד, אין בעיה. אם יש לה אופי טוב, זה נדוניה מספקת עבורי, בסדר גמור. זה בעצם ההקשר של המשפט הזה. אז כל עוד היא מגיעה, זה בתנאי שהיא מגיעה, ובלבד שהיא מגיעה עם אופי הגון, היא בעלת נדוניה מספקת. אז דוגמה נוספת, ודוגמה שלישית ואחרונה לעניין הזה, דו מודו סבריטס נה וריאטור, משפט שאומר לנו קיקרו באחד מהמכתבים שלו לאחיו קווינטוס, אחיו האהוב, והתרגום שלו, ובלבד שהקפדנות סבריטס לא תשתנה. זה קצת נטול קונטקסט, אומר את זה קיקרו כנראה בהקשר של בעצם מה נדרש בהליך משפטי או הליך חוקי, כולם צריכים להיות שווים, לא צריך להיות הבדל בפני הקפדנות של החוק או של המשפט, ובלבד שהחומרה, הקפדנות, לא נבדלת, לא אדם אחד מקבל יחס שונה בחוק או במשפט, אז זה הכוונה פה בעצם במשפט הזה, ובלבד שבתנאי שהסבריטס, הקפדנות, הפעם עם נה, לא וריאטור, לא תשתנה. אז וריו, וריארה, וריאבי, וריאטום, זה הפועל שלנו. הצורה היא כמובן קוניונקטיבוס, פרייזנטיס, ווריו, וריארה, וריאבי, וריאטום, כן, לגוון, להיות שונה, להיות נבדל, מגוון, בלבד שהקפדנות לא תהיה נבדלת, לא תשתנה. זה לגבי דו מודו והשלילה שלו. ואני חושב שאנחנו יכולים בשלב הזה לעבור לחלק התרגום שאנחנו שומרים תמיד לסוף השיעור, או לחלק האחרון שלו. הוא הולך ומתארך ומתעבה לנו. המשפטים, אני חושב, נהיים אולי יותר מעניינים, לפעמים גם קצת יותר ארוכים. בואו נראה מה יש לנו פה היום. ובכן, עוד משפט של פלאוטוס, הקומדיאן, אוט וולס מאסה איתה אירו, אומר לנו פלאוטוס, אוט וולס מאסה איתה אירו. אז כמובן אני רוצה להדגים לכם את הפועל החדש, הפעלים האירגולריים שנלמדו השיעור, בין השאר. אז וולס ואוט בהתחלה, אנחנו צריכים לחשוב איזה פועל יש לנו פה, מאיזה מודוס, מאיזה זמן, ואתם בדקתם, אתם ראיתם שזהו פועל בפוטורום, בגוף שני יחיד, והאות הזה הוא לא אות שהולך עם קוניונקטיבוס, אלא אות שהולך עם אינדיקטיבוס, כבר ראינו אותו בעבר, כפי ש, נכון, כפי שאתה רוצה, ועכשיו מגיע לנו
הכי, אקוזטיבוס קום אינפיניטיבו, כן, גם זה יש לנו פה, כפי שאתה רוצה שאני אהיה, כפי שתרצה שאהיה, בעצם כדי להעביר את הפוטורום, כפי שתרצה שאהיה, איתה, כך אהיה. אירו, כך אהיה. אז, כפי שתרצה שאני אהיה, כך אהיה. כן? אז יש לנו פה משפט אימות שהוא כפי ש, והכאי בתוכו, שמזמן כבר לא ראינו, הנושא באקוזטיבוס והפועל בצורת האינפיניטיבוס שלו. כפי שתרצה שאני אהיה, כך אהיה. אומר לנו פלאוטוס, ויש לנו את וולס בפוטורום. נה פקריס כבוד דוביטס, נה פקריס כבוד דוביטס, אומר לנו פליניוס. נה פקריס כבוד דוביטס, זה אותו פרוהיביטיבוס שנלמד בעבר. פקריס, כן, כן, זה נה עם קוניונקטיבוס, הזמן הוא פרפקטום כמובן, והפנייה היא לגוף שני, יחיד. אז, אל תעשה, נה פקריס, אל תעשה. ומה אנחנו עושים עם הכבוד דוביטס? אנחנו מנסים להבין למה זה כבוד. אל תעשה משהו, נכון? דבר כלשהו שלא מופיע לנו פה, וכבוד פותח לנו פסוקית זיקה, אין לנו ברירה אחרת, כי דוביטס נומינטיבוס כמובן. אז חסר לנו פה האנטקדנס, אל תעשה דבר, כן? אשר כבוד לגביו, נניח, דוביטס. אתה מפקפק, אתה מהסס, אשר יש לך ספק לגביו. כן? אז אל תעשה דבר אשר לגביו אתה מהסס, אשר יש לך ספק לגביו. כן? דוביטס פשוט דובידו, דוביטרה, גוף שני, יחיד, פרייזנס, פליניוס, בסדר. נולנס וולנס, אמרתי לכם שנחזור לשני הפרטיקיפים האלה, פרטיקיפיה האלה, נולנס ווולנס. נולנס וולנס זה ממש ביטוי הפך להיות, שבעצם אפשר לתרגם אותו מילולית, משהו כמו בין אם בניגוד לרצון נולנס או ברצון וולנס, או פשוט ברצון או בחוסר רצון, ומשתמשים בזה כדי להגיד בעצם למישהו כשאתה צריך לעשות משהו בעל כורחך. כן? אתה תעשה את זה, נולנס וולנס. אתה תעשה את זה בין אם אתה רוצה ובין אם אתה לא רוצה. בעל כורחך. נולנס וולנס. נולנס וולנס זה פשוט, אבל אתם רואים מבחינתנו שתי צורות של פרטיקיפיום, פרייזנטיס אקטיבי, בביטוי בעצם ברצון או בניגוד לרצון, או פשוט בעל כורחך. זה יהיה אולי הדרך הטובה ביותר לתרגם את זה לעברית. משהו קצת יותר ארוך, אנחנו חוזרים לחברנו קיקרו. אז קיקרו אומר לנו, ספרמוס קוואי וולומוס סד כבוד אקידרית פרמוס. ספרמוס קוואי וולומוס סד כבוד אקידרית פרמוס. כלומר, אנחנו צריכים לחשוב עכשיו מה זה ספרמוס הזה. כן, אם אתם מסתכלים טוב, אתם רואים שזה למעשה לא אינדיקטיבוס, כי ספרו ספראבי, ספראבי, ספרטום, אבל ספרמוס, כן, זה חייב להיות קוניונקטיבוס, אחרת היה צריך להיות לנו שם של הגזע, וזה בגוף ראשון רבים. קוניונקטיבוס, כנראה עצמאי, כך גם פרמוס, אותו דבר, מהפועל פרו, פרו פרטו לילטום, פרמוס קוניונקטיבוס גם הוא פרייזנטיס. סליחה, קוניונקטיבוס, כן, פרייזנטיס, אני צודק, פרמוס, נכון, וגם ספרמוס, ואנחנו תוהים מה אנחנו עושים עם הפעלים האלה. אז לעתים קרובות יש לנו גוף ראשון רבים, זה קוניונקטיבוס, מה שאנחנו מכנים, כינינו כקוניונקטיבוס עצמאי של עידוד עצמי, או האד-הורטטיבוס, או אולי אפילו אופטטיבוס. הווה נקווה, הווה נייחל. הווה נקווה, הווה נייחל. למה נייחל?
קוואי וולומוס, וולומוס אינדיקטיבוס, גוף ראשון רבים, בפרייזנס, לא משהו מיוחד, הקוואי הזה הוא כנראה זה של זיקה רלטיבי, אז הווה נקווה לדברים, שוב שחסר לנו, לדברים אשר אנחנו רוצים. הווה נקווה, הווה נייחל לדברים אשר אותם, כן, קוואי זה ממש אקוזטיבוס נויטרום, רבים, לדברים אשר אותם אנחנו רוצים, אבל, מילולית כמובן, אבל, פרמוס, אבל הווה ניסה, כן, הווה ניסה, או, כן, ניסה במשמעות שנוכל לסבול, כן, את הדבר אשר עקידרית, הדבר אשר יקרה, אשר יקרה בדרכנו. אז הייתי אומר, הווה נייחל, אולי אפילו עלינו לייחל, לדברים אשר אותם אנחנו רוצים, אבל עלינו לשאת את מה שיקרה. כן? משפט בסך הכל יפה במשמעות שלו, וכך אנחנו מתמודדים עם התרגום שלו, ואנחנו רואים פה גם קצת דוגמאות של קוניוקטיבוס, וגם של הפועל וולו. אני חושב שאפשר להמשיך למשפט הבא, של טרנטיוס, כן? גם הוא כתב קומדיות. טרנטיוס, כמו פלאוטוס, כותב קומדיות המוקדם של רומא. קווניאם איד פירי, קווד ויס נון פוטסט, איד וליס קווד פוסיס. לא כל כך פשוט לתרגם את זה, אנחנו לא ננסה ונקרא את זה אולי אפילו שוב. קווניאם איד פירי, קווד ויס נון פוטסט, איד וליס קווד פוסיס. ממש דחוס לנו פה הרבה מאוד. יש לנו פה גם ויס, גם וליס וגם פוסיס, ויש לנו פה כל מיני תופעות שאנחנו רוצים רגע לתת עליהן את הדעת. אז קווניאם זה פשוט מילית אחת מרבות שמתחילה פסוקית של סיבה, ואנחנו צריכים לחשוב מכיוון שיש לנו אחרי זה איד, אחרי זה פירי. פירי זה פועל אי-רגולרי שטרם נלמד, אנחנו נלמד אותו בעתיד. אני שמתי אותו פה כי זה היה שווה לי, כי ויס ווליס וכל מיני תופעות שנלמדו ולא רציתי לפספס את המשפט הזה, זה לא נורא, אפשר להתמודד עם הפירי. פירי זה צורת האינפיניטיבוס של פועל שצורות היסוד שלו הם פיו פירי פקטוס סום, אנחנו עוד נלמד אותו במקומו הראוי. להעשות, צורה שלו היא כבר פסיבית. זה לא משפט פשוט, אנחנו צריכים לחשוב מאיפה להתחיל. אז אנחנו רואים שיש לנו פה את הצורה non-potest, ואין לפניה מילית שמתחילה פסוקית, ולכן כי ויס שיכול להיות פועל, והוא אכן פועל הולך עם כבוד וסגור בין פסיקים, גם במקרה שלנו, אז זה די ברור שזה לא הפועל הראשי ויס, כן, אתה רוצה, מהפועל וולו, זה כנראה non-potest. אז, אבל קווניאם עדיין אין לו פועל, יש לו פועל פירי שהוא צורת אינפיניטיבוס, אנחנו עדיין צריכים פועל ראשי, פיניטי, עם גוף ומספר, וזה אכן יהיה פוטסט. אז מכיוון שאיד, מכיוון שהדבר, איזה דבר? הדבר, כבוד ויס, הדבר שאותו אתה רוצה. מכיוון שהדבר הזה, איד, שאותו אתה רוצה, non-potest theory, לא יכול להיעשות, לא יכול לקרות. וליס, עליך לרצות, וליס, עליך לרצות, את הדבר איד כבוד פוסיס, אשר אותו אתה יכול פירי, או לעשות, כן? אנחנו צריכים להשלים פה איזושהי השלמה הגיונית אינפיניטיבית לפוסיס, כן? כלומר, מכיוון שהדבר שאותו אתה רוצה, non-potest theory, לא יכול להיעשות, אני משלים את הפירי אחרי הפוטסט, עליך לרצות, עליך להשתוקק אל דבר שאותו אתה יכול, כן, פוסיס אותו אתה יכול
לעשות. כן, כבוד פוסיס הוא אכן קשה פה, כי פוסיס הוא באמת קוניונקטיבוס, כפי שאתם מזהים היטב, אני מניח, ואתם שואלים את עצמכם איך יכול להיות פסוקית זיקה בקוניונקטיבוס, והתשובה היא, אנחנו עוד לא למדנו את זה, אבל למרות זאת, יכולות להיות לזה שתי סיבות, או שזה נגרר מהקוניונקטיבוס של וליס לתוך הפסוקית, זה קוראים לזה גרירת מודוס לפעמים. אטרקטיו מודי, זו תופעה שקורית בלטינית, כלומר הפועל שבקוניונקטיבוס משפיע על הפסוקית, נגרר לתוכה, זאת אפשרות אחת, אבל זה לא כל כך האפשרות פה. הסיבה השנייה, שיש לנו פה גם סוג של פסוקיות זיקה בקוניונקטיבוס שטרם נלמדו, אנחנו נלמד אותם בבוא הזמן. אז אולי המשפט הזה טיפה קשה, אבל אולי בכל זאת שווה לנסות להתמודד איתו. ובאמת, אני אשאיר את זה ככה, כי באמת וליס הוא אכן קוניונקטיבוס, רציתי שתראו את הקוניונקטיבוס הזה, שהוא עצמאי פה, עליך לייחל, בעצם יוסיבוס, למרות שהפסוקית הרלטיבית עדיין לא מוכרת. אז אנחנו ננסה להישאר עם כמה דברים, כמה מרכיבים פה שטרם נלמדו, ואנחנו נחזור אליהם בעתיד. בואו נלך למשפט אחר, קצת יותר קל. פרפר את אובדורה, אומר לנו אובידיוס, הנמצא בגלות אגב, פרפר את אובדורה מולטו גרביורה טוליסטי. אז יש לנו פה כל מיני דברים, גם את מולטו שהוא אדברביאלי, וגם את הצורה טוליסטי שכבר למדנו בשיעור קודם, פרו פרה טולי לטום, ופרפר, שזה ציווי של פרו, מורכב של פרו, ואנחנו צריכים לחשוב אם כך מה אומר לנו אובידיוס. אומר לנו אובידיוס כך, כן? פרפרו, אם כך, פרפרו, פרפרה, פרטולי, פרלטום, פשוט להחזיק מעמד פה בציווי, ואובדורו, אובדוררה, אובדורבי, אובדורטום, פועל שהמשמעות שלו היא, כן, להתמיד, להתעקש, ואולי פה להיות קשוח ממש. אם כך מצווה אובידיוס, פרפר את אובדורה, שימו לב לשני הציוויים, אחד מקוצר ואחד רגיל לגמרי, נטיית אימה, סיומת הגזע לגוף שני יחיד, כן, החזק מעמד, הוא אומר, ועמוד איתן והיה קשוח, כן, החזק מעמד ועמוד איתן, טוליסטי מולטו גרביורה, טוליסטי, אתה, גוף שני יחיד, פרפקטום, אינדיקטיבוס, אתה נסעת, גרביורה, גרביור, מגרביס גרבה, כבד, חמור, גרביורה, צורת הקומפרטיבוס של שם התואר באקוזטיבוס נויטרום רבים. אתה נסעת, אתה סבלת גרביורה, דברים קשים יותר מולטו, בהרבה. זו דוגמה מאוד יפה גם לאדברביום וגם לשם תואר בקומפרטיבוס, הוא גם שם תואר מועצם במקרה שלנו. אז החזק מעמד, עמוד איתן, נסעת, סבלת, דברים קשים יותר מולטו, בהרבה. קשים יותר, עמדת בדברים קשים יותר בהרבה, או עמדת בדברים הרבה יותר קשים. אפשר גם לתרגם את זה ככה. אובידיוס כותב את הטור הקשה הזה ביצירה שלו שנקראת טריסטיה, שירי עצבות, שאותם הוא כתב בזמן הגלות שלו בתומי, גלות שאליה הוא נשלח על ידי הקיסר אוגוסטוס. למה? יש לזה ויכוחים. אתם תכירו את אובידיוס אולי בהמשך לימודיכם ותלמדו עליו קצת יותר. וזה גם משפט שנכתב במקור כטור של שיר, והוא אומר את זה, אם אני קורא את זה במשקל הנכון, פרפרת אובדורה מולטו גרביאורה טוליסטי. אומר לנו אובידיוס במשקל האקסמטר, פרפרת אובדורה מולטו גרביאורה טוליסטי. אז כך אובידיוס מצווה בעצם על עצמו להתחשל לאור
הקושי הרב שהוא סבל בגלות, הוא עתיד למצוא שם גם את מותו, הוא לא יחזור חזרה לרומא, לצערו הרב. משפט של סלוסטיוס, נמשיך הלאה. אידם ולה אתק ואידם נולה, איה דמום פירמה אמיקיטיה אסט. סלוסטיוס, משפט שמופיע אצל סלוסטיוס, בואו נראה איך אנחנו מתמודדים איתו. יש לנו פה גם ולה וגם נולה, אבל בצורות האינפיניטיביות, אז לא גם ולה וגם נולה, בסך הכל צורות שאתם כבר אמורים להכיר מהשיעור הזה, אז גם לרצות וגם לא לרצות, ואלה כמובן לרצות, נולה לא לרצות. ומה עוד יש לנו פה חדש? דמום. דמום הוא אדברביום שפירושו שלא נוטה, כפו, שפירושו פשוט רק או בלבד. זה דמום. בואו ננסה לתרגם. אז אנחנו צריכים אולי לנסות מהאינפיניטיבוס הזה. ולה אתק ונולה. אז אידם ולה אתק ואידם נולה. ברור שיש לנו פה שתי תבניות כאלה שחוזרות על עצמם, אז לרצות אידם את אותו דבר ולא לרצות, לרצות דבר אחד ולא לרצות את אותו דבר. משהו נאמר עכשיו על התופעה הזאת, כן? איה דמום פירמה אמיקיטיה אסט. איה אמיקיטיה, זוהי דמום בלבד, ידידות פירמה, ידידות איתנה, ידידות אמיצה, אומר סלוסטיוס. אז כן, יש בזה משהו, לרצות את אותו דבר, לרצות ולא לרצות את אותם דברים, את אותו דבר, זו, הדבר הזה, אמיקיטיה, זוהי ידידות, זוהי בלבד ידידות אמיתית, או אמיצה, או חזקה. אפשר פה קצת לחשוב איך לתרגם את פירמה בצורה המדויקת ביותר. פירמוס האום, שם תואר, כן, חזק, אמיץ, אולי ידידות אמיצה זה תרגום יפה פה. אז שתי צורות אינפיניטיביות שמתנהגות פה ממש כמו שם עצם, כן, ממש כמו שם עצם בתפקיד של נושא. תופעה שכבר ראינו בעבר. עוד משפט, ומשפט אחרון לשיעור זה, משפט של ליביוס, ההיסטוריון, גם הוא מתקופתו של אוגוסטוס. אומר לנו ככה, ליביוס, מליור טוטיאור קווקרטה פקס קוואם ספרטה ויקטוריה, הייק אינטואה, אילה אינדאורו מנו אסט. אני מתנצל על העיבוד הכל, אבל אנחנו נסיים פה בליביוס. מליור טוטיאור קווקרטה פקס קוואם ספרטה ויקטוריה, הייק אינטואה, אילה אינדאורו מנו אסט. משפט שאומר כך, תכף נדבר גם על ההקשר שלו, הוא מעניין. פקס קופץ לעין כנומינטיבוס פה במשפט. פקס קרטה, פקס פקיס, פמינינום פקס קרטה, זה שלום ודאי בעצם מילולית, או שלום איתן. שלום ודאי, שלום איתן, הוא, חסר לנו פה אסט, חסר פה, הוא מופיע בסוף, אבל אנחנו צריכים להשלים אותו גם בחלק הראשון. הוא מליור, הוא טוב יותר, כן? מליור הוא טוב יותר, המליוס הקומפרטיבוס של בונוס, הוא טוב יותר, וטוטיאור קווה, קווה שמצטרף לטוטיאור בסוף, טוטוס, טוטה, טוטום, טוטיאור, בטוטוס בטוח, אבל טוטיאור קווה הוא גם טוב יותר והוא גם בטוח יותר, טוטוס. קוואם, אחרי שני הקומפרטיבים, ברור שהקוואם הזה הוא מאשר, כן? השלום בטוח, שלום איתן, הוא טוב יותר, הוא בטוח יותר מאשר ויקטוריה ספרטה. ניצחון שאליו מקווים. ניצחון שאליו משתוקקים, מקווה, מילולית, כן? ספרו, ספררה, ספרבי, ספרטום, ספרו, אני מקווה. ספרטה, פרטיקיפיום פרפקטי פסיבי, שמלווה פה את ויקטוריה ומתאים לו מבחינת מין מספר ויחסה, אז הניצחון שאליו מקווים, שמקווה. אז אני חוזר,
שלום ודאי, שלום הגון, שלום איתן, טוב ובטוח יותר מאשר ניצחון שאליו משתוקקים. הייק אינטואה, האחד, כלומר השלום הוא בידך, אינטואה מנו, אני משלים את מנו עם טואה, שימו לב שהם באבלטיבוס, האחד, פקס, הייק אינטואה, מנו, האחד הוא ביד שלך. אילה, השני, כמו שקורה הרבה פעמים, אילה ילוד, השני, כלומר הוויקטוריה, הניצחון הוא אין, אני משלים מנו ביד של האלים, דאורום גנטיבוס רבים, ביד של האלים. לא חוזר פה עוד פעם על המנו, אלא משלים את זה הגיונית. אני חוזר ברצף, שלום ודאי, שלום איתן, טוב, הוא טוב ובטוח יותר מאשר ניצחון שאליו משתוקקים. האחד הוא בידך, השני הוא בידי האלים. אומר לנו את זה חניבעל. אומר את זה חניבעל בספר 30, בספר של ליביוס, ספר ההיסטוריה של ליביוס, אב אורבקונדיטה, מאז ייסוד העיר רומא כמובן. חניבעל אומר את זה למפקד הרומי פובליוס קורנליוס סקיפיו, שאחרי שהוא כבר במצב קשה, אומר את זה חניבעל בעצם לסקיפיו, שעתיד להיות המנצח הגדול של חניבעל. כלומר, בעצם מה שהוא אומר לו זה, כאשר אתה עושה שלום, הכל בשליטתך. אבל אם אתה מעדיף להילחם, ואתה תולה את יהבך בתקווה שתנצח, אתה לוקח סיכון. האלים יועידו לך מה שהם רוצים, מה שיתחשק להם, מה שהם ירצו. אז אתה לא יכול לדעת מה יהיה, תיזהר עם התקווה לניצחון, יש לך ביד שלום, איתו אתה יכול להיות בטוח, וזה ודאי. זה אומר חניבעל במצב הקשה שהוא כבר נמצא לפובליוס קורנליוס סקיפיו. מאבק איתנים בין שני מנהיגים גדולים. מי שרוצה לקרוא את התשובה של פובליוס קורנליוס סקיפיו, הוא דוחה את הבקשה של חניבעל בעצם, אז אני מזמין אתכם לקרוא את ליביוס, שהוא היסטוריון מרתק פשוט. אנחנו מסיימים פה את השיעור הזה, הארוך למדי, ואנחנו נמשיך בשיעור הבא עם פסוקיות תנאי. אז תודה ולהתראות.